כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר לך, בני אהובי, תקרא לי. תקרא לי כי אני איתך. אני איתך כי אני בראתי אותך. אני איתך כי אני הבאתי אותך לעולם, וחמש דקות אחרי שנולדת, הגיע החלב אם. החלב של אמא הגיע לך חמש דקות אחרי זה, לא עזבתי אותך. עד עצם היום הזה אומר חובת הלבבות, תראה כמה פעמים אומר לך השם יתברך, כמה פעמים הייתי לצדך. כמה משברים עברתם בחיים שלכם ויצאתם מהם. כמה רגעים אמרתם בחיים שלכם, וואו, איך אני יוצא מזה? כמה פעמים היינו במצב של כביכול שוקת שבורה, והנה יצאנו מזה. אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה זוכר לי את זה? אתה זוכר לי את הדברים הטובים שנתתי לך? את הפעמים שלא עליכם שכבו, אנשים שכבתם במיטה, וחולשה אדירה ולא, וממש קושי, אתה מרגיש כאילו אין לך כוח, חס ושלום קורה משהו, ואחרי יום יומיים התחזקנו, והנה אנחנו בריאים. אתם זוכרים לקדוש ברוך הוא את כל הרגעים שהוא הוציא אתכם מהמשברים שלכם בחיים? אומר לך הקדוש ברוך הוא, הדרך היחידה שבה תוכל לדעת שאני אוהב אותך, זה הסוד. אמונה היא למעלה מן הדעת. רבי נחמן אומר שהאיסורים הם מחוסר דעת. מה זה חוסר דעת? באותו רגע שאני שוכח שבורא עולם אוהב אותי, באותו רגע שאני שוכח שהקדוש ברוך הוא איתי, אז מתחילים האיסורים. אז מתחיל הקושי שלך. אתה מבין שמישהו ברא אותך, אף אחד בעולם לא יכול להתווכח. אתה יכול להתווכח שמי שברא אותך אוהב אותך? לא, אי אפשר להתווכח עם זה. מי שמתווכח עם זה, יש לו בעיה אחרת. הבעיה שלו זה שהוא אף פעם לא רואה את הטוב, הוא רואה רק את הרע.